שלנו, או הסיפור המקום הזה כבית הנשיא, מתחיל בעצם כבר בשנות ה-20 של המאה ה-20, כשמוקמת כאן שכונת רחביה, כשכונת גנים ירושלמית. השטח כאן שעל מקומו עומדת עד היום השכונה, נקנה מהכנסייה היוונית אורתודוקסית, ובמקור המקום היה נקרא ג'נג'ריה. רחביה זה כמובן שם עברי שניתן למקום קצת יותר מאוחר, ורחל נאית ויצחק בן צבי עוברים לגור כאן במקום הזה, בתוך צריף עץ פשוט שנראה ככה. והצריף הזה עמד פחות או יותר במקום הבניין שיש כאן מאחורינו, במקום בית הדירות, איפה שהיום המכון לחקר ארץ ישראל וישיבה. אבל לאט לאט רחל נאית, שהיא חשובה בפני עצמה, וככה אישה חזקה, גם היא הייתה אישה רבת פועלים, ומה שרחל עושה כאן עוד בכלל לפני שכל המקום הזה הופך להיות לבית הנשיא, ועוד בכלל לפני, בואו תתפרפו אלינו בבקשה, ועוד בכלל לפני שהם גרים כאן בעצם כמשפחה נשיאותית, לרחל נאית יש כאן משק, משק של פועלות, משפלה קטנה, ובעצם איזושהי עבודה עצמית שהיא יוזמת כחלק מהחזון שלה לייער ולירק, מלשון ירוק, את ירושלים. רחל נאית מגיעה לכאן ורואה שירושלים היא כולה אבן ואבן, והיא לא, מבחינתה, הציונות האמיתית היא דווקא ההגשמה כאן בתוך העיר, ואומרת, אין זה נכון שירושלים היא כולה כל כך ככה אפורה ומעוגנת. וכדוגמה לחזון שלה, או כהשראה לחזון שלה, היא בעצם רואה את הגינות של המנזרים. היום באמת ככה מקומות מאוד מאוד פורחים ויפים, ורחל נאית כדוגמה הזאת אומרת, כאן אותו דבר יכול לקרות גם כאן בלב ירושלים. היא מקימה כאן משתלה, ואפילו יותר מזה מקימה עוד לפני כן באזור של שכונות המחלאות קבוצה קטנה שנקראת קבוצת עגבנייה, שזו קבוצה של נשים שמגדלות פרחים, ולא רק פרחים, גם תוצרת חקלאית ככה זהירה, ומוכרות אותה לתושבי ירושלים. זאת אומרת, איזושהי תוצרת עצמית ועבודה חקלאית כאן ממש באמצע העיר. היום זה משהו שקשה לנו לחשוב עליו, גם בכלל קשה לנו לדמיין את רחביה כמקום שפעם עמדו בו אוהלים של גדוד העבודה, כמקום שבו סיכלו אבנים וניגשו עשבים שוטים. זאת אומרת, זה ממש התחלה מאוד מאוד חלוצית. ואז במקום הזה, במקום הבניין הזה, סמוך למשפחה של רחל נאית, בשנות ה-20 הוקם צריף. מה המקור של הצריף? יצחק בן צבי, בגמר מלחמת העולם הראשונה, משתחרר מהצבא, וכשורה, כאיזושהי מתנה, או מענק כזה לחייל משוחרר, הוא מקבל כמה לוחות עץ של צריף. הצריף נבנה כאן, צריף מאוד מאוד פשוט, על השטח שבו בעצם לרחל כבר יש דריסת רגל. זוג מתגוררים בצריף הזה, צריף עץ מאוד מאוד פשוט, סיפורים רבים מספרים עליו על איך הוא דולק בחור ואיך הם כל פעם מזיזים את הדלי כדי לתפוס את המים. הם מתגוררים בצריף הזה עד שנות ה-50, בשנות ה-50, ומי שגר איתם ביחד בצריף זה הם, רחל הנאית ויצחק בן צבי, שני בניהם, אלי ועמרם, והוריהם, כלומר זו משפחה ככה קצת יותר מאוחרת, בחדר אחד לא מאוד מאוד גדול שככה מחולק על ידי מחיצות. במלחמת העצמאות, בן הבכור אלי נופל בצפון, ובעצם הצריף הזה המקורי מפורק ומועבר לקיבוץ בית הקשר, כי אלי היה חבר של המשק, ובעצם למחרת הנצחה, וגם כאיזושהי ראייה של דברים שכבר התבלו, אתה לא זורק אותם, אלא אתה לוקח אותם, מעביר למקום אחר ומשמר, ובאמת הצריף המקורי הזה עובר לקיבוץ בית קשר ומשמש גם כמרכז הנצחה וגם כאיזשהו מועדון נוער, שמרכז מאוד מאוד, מאוד ככה יפה שמספר את הסיפור. ואילו בני הזוג בן צבי עוברים להתגורר בבניין כזה שיש כאן מאחורינו, אותו בניין בדיוק שכבר נבנה לבינתיים, בדירה קטנה שנמצאת כאן מתוך שמאל, דירה של 45 מטרים מרובעים מקיימת עד היום, באמת רק קטן ושמחה מאוד, שהם גרים שם, ומסביב בעצם נבנית לאט לאט מתחילה של חמי, כבר אני כשכבודי בנייה בשנות